ערב טוב, כבוד הרב. השבוע היינו עדים לפרץ אלימות מצד העדה האתיופית. כולם נפגעו באופן ישיר או עקיף מעוצמת המחאה. רציתי לשאול את הרב האם באמת העדה מתוסכלת, והאם זאת סיבה מוצדקת לאלימות כפי שקרה. על עם ישראל כתוב, על עם ישראל בכללותו, לא רק על עדה מסוימת, כתוב כשהם עולים, עולים עד הרקיע, כשיורדים, יורדים עד אפר. כשעלו לארץ את העדה האתיופית, כשהגיעו לכאן, ומרן הרב עובדיה יוסף, הוא שהודיע, הוא שפסק שהם יהודים קשרים לכל דבר, והיו רבנים שאמרו שצריכים גיור לחומרה, ויש שעושים גיור לחומרה, אבל מרן הרב עובדיה יוסף הכריז שהם יהודים גמורים לכל דבר, שבט ככל שבטי ישראל שהתפזרו בכל העולם. כשעלו לארץ, כולם דיברו על העדינות והביישנות, באמת עדה כל כך עם דרך ארץ, כל כך תרבות, עדינים, ביישנים, כמו הסימנים של עם ישראל, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. אבל כבר אז דיברנו על זה שאם לא ייתנו להם תורה, אם לא יכניסו אותם לתלמודי תורה, וייתנו להם את התרבות של אומות העולם, הם באו ממקום שהמשפחות מאוחדות, כיבוד הורים, היחס לזולת היה שונה. אבל אם ייקחו את התרבות המערבית, אם לא ישלחו את הילדים שלהם לתלמודי תורה, חס ושלום יכולים להגיע למצב שיורדים, יורדים עד אפר. ובאמת לא תמצאו יראי שמיים בני תורה שילכו, ישרפו מכוניות ויהפכו ניידות משטרה. זה לא דרכה של תורה. אצל הדתיים גם לפעמים אפשר לראות התנהגות כזו. אבל זה שוליים, זה לא האמיתי, זה לא הקו של התורה. ולכן הדבר הנכון, כל אדם שיש בסביבתו, לאו דווקא יוצאי עדת אתיופיה, כל עדות ישראל, לחזק אותם, לשלוח אותם לתלמודי תורה, שהילדים יתחנכו בדרך של תורה, כי המצב של התסכול של העדה הוא באמת תסכול גדול. אנשים, אני לא מדבר עכשיו על מה שהיה השבוע עם היריעה, שלפי מה שהבנתי לא ירו בו, אלא אותו שוטר, לפיכך מספרים, אני לא חוקר, אבל אומרים שהוא ירה על הרצפה להגנתו, והקליע ניתז ונכנס והרג אותו, אז זה כבר משנה את כל התמונה. אבל זה התפקיד של החוקרים ובית המשפט להחליט מה בדיוק היה שם. אבל לעצם העניין, אם מתייחסים לאדם בזרות בגלל צבע האור שלו, ודאי שהוא ייפגע מזה. הזוהר הקדוש אומר שהעולם כדורי ומסתובב סביב צירו. ספר המהפך בחלק הראשון הבאנו את הזוהר הזה, שכשבעולם רוב האנשים חשבו שהעולם הוא משטח שעומד על פילים לוויתנים, כבר אומר הזוהר שהעולם כדורי מסתובב סביב צירו, יש אנשים למטה, יש למעלה, כשאצלנו חושך שם אור ולהפך, ויש מקום שכל הזמן אור והלילה זמן מועט, גם את הקוטב הצפוני, לא שרבי שמעון הסתובב בעולם, רבי שמעון בר יוחאי. הוא מסיים שם, ורזה דה התמסר למרהון דחוכמתה. הוא אומר, זה סוד שנמסר לבעלי חוכמת התורה. אז זה היה סוד, מי ידע את כל הדברים האלה? שם בין השאר הוא כותב שיש אנשים בצד השני של הכדור והם לא נופלים, גם כוח המשיכה הוא ידע שיש, כוח הכבידה, ומוסיף שבני האדם בעולם שונים במראיהם לפי הבדלי מזג האוויר שבין מקום למקום. אז לא ידעו מה זה פיגמנטים, שיש קרינה של שמש והאור מפתח הגנה על ידי פיגמנטים שונים. אבל את זה אומר רבי שמעון, היום יודעים שזה כך. אז אדם שחי בארצות החומות וצבע האור שלו השתנה כדי להגן על עצמו שלא ייפגע, אז הוא שונה מאדם שיש לו צבע אור בהיר. כל בר דעת מבין שזה בן אדם וזה בן אדם, זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. חביב אדם שנברא בצלם, אפילו לא יהודי. ואם הוא יהודי, אחינו בשרנו, רק גרו שם תקופה והגוף קיבל את השינויים האלה. הרי היהדות מכירה במיקרו-אבולוציה. אבל היא לא מסכימה עם מקרו-אבולוציה, זה צריך לדעת ולפרסם את הדבר, כי אנשים באים בטענה, איך אתה מדבר נגד אבולוציה? הנה תראה, אנשים משנים את צבע האור והגוף, אבל זה גמרא מפורשת, הגמרא אומרת שאותו אדם שבא להטריד את הלל הזקן, להעמיד אותו במבחן, אם הוא יכעס או לא, יתערב עם חברו שהוא יצליח להכעיס אותו, אז זה בא אליו בערב שבת, באמצע הרחיצה, בזמנים של לחץ, צעק מי כאן הלל? כשיצא הלל, לא כעס, דיבר בענווה, אמר לו, מה רצית? אמר לו, יש לי שאלה גדולה לשאול. תשאל, מפני מה רגליהם של אפריקאים רחבות? למה אלה שבאפריקה הרגליים שלהם יותר רחבות? אמר לו, מפני שדרין בין ביצעי המים. גרים במקום שיש את הביצות, אז הרגל התאימה את עצמה לדרוך. הלך, חזר, הפריע לו שוב.
למה עיניהם של תרמודיים מלוכסנות, צרות כאלה? אמר להם, גרים במדבר, האפר אף להם לעין, אז הגוף פיתח הגנה על ידי עיניים צרות. אז רואים בגמרא מפורש שהקדוש ברוך הוא סידר בגוף מערכות התאמה להתאים את עצמו לסביבה כדי שלא ייפגע. אבל זה נקרא מיקרו-אבולוציה, התפתחות שמתאימה לסביבה. אבל מקרו-אבולוציה, שקוף יפתח כנפיים ויתחיל לעוף למעלה, יהיה נשר, זה, היהדות לא מכירה בדבר כזה כמו שהאבולוציה טוענת שיצורים הלכו על פני האדמה, התפתחו ליצורים יותר משוכללים, יותר משוכללים, הוציאו כנפיים, התחילו לעוף, כל דברי ההבלים האלה. אנחנו יודעים שכתוב בתורה, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, לא שהוא נוצר מאיזה חיה קדומה, והחיות נוצרו מהעפר, בהמות נוצרו, כל אחד בפני עצמו, ולא זה שהתפתח מזה. אבל עצם היסוד שהגוף מתאים את עצמו לסביבה, זה כתוב בחז"ל. אז ודאי שצריכים כמה שיותר להכניס את המודעות, גם אצלנו, גם אצל הילדים שלנו, לא להפלות אדם בגלל שצבע האור שלו שונה. האדם צריך תמיד לשפוט כל אדם לפי מה שהוא באמת. וכשמדובר באדם שנברא בצלם אלוקים, בפרט יהודי, שהוא מאחינו, צריך לכבד אותו, לייקר אותו, ואז באמת לא יהיה את התסכול ואת המרירות ואת התחושה הכאובה הזאת, שכאילו מתייחסים לאנשים מסוימים כסוג ב'. וכולנו בציפייה לביאת המשיח שיבוא ויגאלנו במהרה בימינו, אמן.